AFD, Alternative for Deutschland, that means Germany for me. I am sure that instead of Alternative for Germany, you might become Alternative for Europe. טוב, שר לשעבר רפי איתן, בכיר במוסד, וגם שר, אבי... היה חבר בתנועת דור ההמשך, שכאן הוא ביש שם. צולם לקמפיין של מפלגת אלטרנטיבה לגרמניה. אלטרנטיבה לגרמניה היא מפלגת ימין קיצונית. את אייכמן הוא חצף. והיא מתנגדת להגירה. עכשיו, התחילה מאומה. אני מותחן תכף לדבר על המפלגות הימניות, לעומת המפלגות הערביות, השמאלניות, ולעומת החיבה שלנו לתנועות אנטי-יהודיות מוסלמיות, אבל לא משנה. התחיל עליו עליו, עד שהוא התראיין לגלץ, ואז אשתו עלתה לשידור ואמרה, בעלי טועה. ואני מציע, בואו ננתק את רפי איתן, האיש בן 90 וכמה. נדמה לי, ועוד דרך התפרצות של אשתו, נדמה לי שבואו לא נשפוט אותו לחומרה, ונשאל את השאלה האמיתית. מתי ידידך, מתי אויבו של אויבי הופך לידידי? מתי אויבי לשעבר הופך לידידי? האם יש איזה פג תוקף? האם לנצח נצטרך עם שמאל אנטי-יהודי היום? הראל, אנחנו קיבלנו את העובדה שגרמניה, מהרגע שהיא התנצלה על פשעי הנאצים, זה גם, עכשיו היה גם הסיפור עם שר החוץ הגרמני בסיפור הפולני, מהרגע שאמרו, אוי סליחה, טעיתי, אז השואה זה כבר לא העניין של גרמניה. ואנחנו קיבלנו את זה כי הסכמנו להסכם השילומים, יש לנו יחסים עם גרמניה, שהם יעלינו בא לנסוע לברלין, אבל פולין עכשיו יש לנו איזה דיון באנטישמיות של פולין. אז מותר להיות גרמנים שמאלנים להיות בעדה. אז אני אומרת, אם מדינת ישראל הרשמית קיבלה את העובדה, קיבלה את התנצלותה של גרמניה, אז עכשיו באמת גם רפי איתן, שחטף באמו עצמו את אייכמן, יכול להגיד, זה עבר, נשכח, ועכשיו בוא ניצור בריתות בהתאם למה שמתאים לנו עכשיו. למה לבוא אליו בטענות? הם נאו-נאצים. בשבילהם הוסיפו את הנאו. תגידו לי, אתם בסדר? הם אלטרנטיבה לגרמניה, הם נאו-נאצים? הם נאו-נאצים, נקודה. אז למה מאפשרים לנו? רגע, אבל שנייה. רגע, תן לי שנייה, תן לי משפט. נאצים אבל היו סוציאליסטים. פליישמן, תן לי משפט. הם לא. תן לי משפט. היו נאו-סוציאליסטים. זה השם. כן, השם. זה רק בשם. זה כמו להגיד שהקומוניסטים... אני לא מתייחס לאני, כי אתה לא אוהב לאני. השמאל הישראלי, הוא יחליט למי מותר להיות נאצי ולמי לא. למשל, אני בטוח שחברים שלנו מאוד אוהבים את יושב ראש הלייבור האנגלי. הוא נאו-נאצי גם, אבל הוא שמאלני, אז מותר לו. מתי אסור להיות לטובת מישהו כי הוא ימין? למה? נאצי. גם קורביין נאצי. אבל עליו אתם לא אומרים את זה, כי אתם חפשים רק את הימין. נאצי.